הנה, שמתי הקלטה. בעצם אנחנו היום, אולי לפני זה כמה מילים על השיעור הבא. לגבי שיעור הבא, אתם זוכרים שאמרתי לכם שאתם מביאים גיאו. דיברנו על זה? כן. בשיעור הקודם? אתם מבינים מה צריך להביא ואין בעיות עם זה לאף אחד? יופי. אז אנחנו נתחיל עם השיעור של הפרספקטיבה. היום ניכנס ככה גם למה זה ולהיסטוריה של זה, וגם לאיך לעשות את זה ולאיך להתייחס לזה. נבין כל מיני דברים על הדבר הזה, ואז בבית אתם תעשו בעצם לשבוע הבא שתי תרגילים בספר סקיצות. לכם, לקראת סוף השיעור יהיה לכם יותר מובן מה לעשות, אז אין סיבה עכשיו לדבר על זה. לפני שאני מתחיל, אתם רוצים משהו לשאול ולהגיד? אוקיי, עשיתי עכשיו שייר סקרין, אתם רואים? כן. טוב. אנחנו מדברים על פרספקטיבה, בעצם מה זה פרספקטיבה, מתי התגלתה פרספקטיבה וכן הלאה. בעצם אנחנו חייבים להבין שפרספקטיבה נולדה ברנסנס. ממש אנחנו מדברים על מאה ה-16, ממש רנסנס מוקדם. כנראה יש ויכוחים, דרך אגב, למה ואיך גילו את הדבר הזה. בין היתר, וזאת טענה שדווקא אני חושב שהיא נכונה, שאומרים שזה מאוד קשור להתפתחות של העדשה, להתפתחות, הצליחו פעם ראשונה לייצר זכוכית עגולה, זכוכית כמורה וכן הלאה, והדבר הזה בעצם התחילו להשתמש בציור הרבה בקאמרה אובסקורה ובאופטיקה וכן הלאה, והדבר הזה הוא מה שבעצם עזר להבין את הדבר הזה של פרספקטיבה וחלל. בעצם, לפני שאנחנו ככה נכנסים לעומק של הדבר הזה, צריך לדבר אולי על כמה מושגים. קודם כל, קו אופק. מה זה קו אופק? נראה לי שזה אותו הקו שכולכם מכירים אותו, שהוא מאוד בבירור נראה בים, נכון? כשאנחנו מסתכלים על הים, במיוחד בחיפה, כשאנחנו ככה בגובה על ההר, מסתכלים על הים ואנחנו רואים את הקו הזה. הקו הזה הוא קיים כל הזמן, חשוב להבין שהקו הזה הוא לא רק קיים כשאנחנו רואים אותו, אלא זה קו שהוא מתקיים כל הזמן. Recording in progress. מה זה? אוקיי. איזה עם הרעש? יא רגע, נמצא אותו ונעשה מיוט. עשו רגע מיוט, מישהו, הנה, נראה לי שזהו. אוקיי, אז דיברתי על הקו. בעצם אנחנו חייבים להבין שהקו אופק נמצא בכל מקום, גם בחדר שאנחנו יושבים בו. עכשיו, איפה הקו הזה נמצא? הקו הזה נמצא תמיד באמצע, כן? תמיד מול העיניים שלנו. אם עכשיו אתם תרימו את העיניים לקיר, ותסתכלו לא לגובה או לרצפה, אז הקו הזה ממש נמצא מולכם, כן? זה ברור. עכשיו, חשוב להבין שהקו הזה, הוא ברמה הזאת נמצא בעצם בכל מקום, גם כשאני נמצא בבניין מאוד גבוה, בקומה 100 ומשהו, הקו הזה נמצא אצלי מול העיניים, הוא לא למטה, נכון? שזה היה הגיוני לחשוב שהקו הזה נמצא למטה, לא, הוא אצלי מול העיניים, וגם כשאני נמצא במרתף מאוד מאוד עמוק, הקו הזה נמצא גם אצלי מול העיניים, זה אנחנו חייבים להבין. עכשיו, הטענה, פה אתם חייבים להבדיל רגע, הטענה היא לא בעצם על האימצות של הקו הזה בקומפוזיציה, אלא ממש פיזית בחלל איפה הוא נמצא. אתם מבינים שזה יכול להיות ציור או איור או לא משנה מה, שהקו הזה נמצא, אני לא יודע מה, בשליש התחתון של העבודה או בשליש העליון. אבל מבחינת, נגיד, כשאני נמצא בחלל, אז הקו הזה מבחינתי הוא בפרט לפה? כן. אוקיי. עכשיו, דבר שני שמאוד חשוב להבדיל ולעמוד עליו, יש כמה סוגים של קווים בעולם, נכון? תסתכלו סביבכם רגע בחללים שאתם יושבים, ויש, אני אצביע על כל מיני סוגים של קווים, אז קודם כל ברמה הכי בסיסית דיברנו על קו אופק, יש עוד קווים כמו קו אופק, למשל בדרך כלל הקו של הרצפה והקו של התקרה, נכון? או הקווים העליונים של החלונות, הם ממש קווים שהם מקבילים לקו אופק, ואז מצד שני יש כל מיני קווים שהם 90 מעלות לקו אופק, כן? זאת אומרת, זה כל הקווים האלה שאנחנו מכירים אותם, שעולים מהרצפה לתקרה, כל מיני פינות של חדר, כל מיני צדדים של חלון.
את כל הקווים האלה שדיברת עליהם עד עכשיו, אנחנו מבינים אותם באופן טבעי ואין לנו בעיה איתם. הבעיה מתחילה עם הקווים האלה בעצם שיש להם זוויות, נכון? יש כל מיני קווים, אנחנו רואים את זה בסעודה האחרונה של דיווינצ'י, את הקווים האלה שהולכים בכל מיני זוויות. בעצם פה חשוב להבין שעל הקו אופק שדיברנו עליו מקודם, איפשהו, יש נקודה, הנקודה הזאת נקראת נקודת מגוז, ולתוך הנקודה הזאת מתכנסים כל הקווים שהם לא הקווים כמו הקו אופק, השוכבים האלה, או לא הקווים העומדים שהם 90 מעלות לאופק. כל מה שהוא לא כזה או כזה, נכנס בתוך הנקודה. מבינים את זה? אז הנה, אנחנו רואים פה ממש דוגמה מצוינת לכך, בסעודה האחרונה של דיווינצ'י. אנחנו רואים את הקווים האלה שדיברת עליהם, שהם כמו הקו אופק. דרך אגב, איפה הקו אופק פה, כן? מאחורי הערים פה נמצא הקו אופק. שימו לב שעל הקו אופק הזה יש נקודה, הנקודת מגוז, שהנקודה הזאת דרך אגב היא לא ממקמת באופן שרירותי, אלא הנקודה הזאת נמצאת ממש מאחורי ישו, כן? זה ברור לנו שהנקודה הזאת היא ממש נקודה שאליה מתכנסים הקווים, והנקודה הזאת ככזאת הופכת למרכז של הקומפוזיציה, לא משנה לאיפה היא נמצאת, כן? במקרה הזה היא נמצאת ממש במרכז, אבל גם אם הייתה פה בצד, גם זה היה המרכז של הקומפוזיציה, אתם מבינים את זה? הנקודה הזאת ממש כאילו מובילה את העין למקום הזה, ובמקום הזה נמצא ישו, זה נמצא מאחורי ישו. שימו לב לכל הקווים האלה, גם באופן מאוד ברור, הקווים של התקרה, כן, והקווים של הקירות, ממש נכנסים כולם בתוך הנקודה הזאת, וכמובן גם הקווים של השולחן. ממשיך הלאה, לעוד איזשהו חלל בגיאומטרי מאוד מורכב ורניסנסי. שימו לב עוד פעם אותה דוגמה, כן, יש לנו פה קו אופק, אנחנו רואים גם כתוב על ההורייזן פה, כן, זה הקו זה שעובר באמצע. על הקו הזה יש פה נקודה, ובעצם לתוך הנקודה הזאת מתכנסים כל הקווים, ואז בעצם בנישה הזאת עומד פסל של ישו, עוד פעם, כן? אבל תשימו לב בעצם עד כמה כל הקווים שהם לא 90 מעלות או לא שוכבים, כן, יש פה כל מיני קווים שוכבים, אנחנו רואים אותם, כל הקווים האלה. אתם רואים את העכבר שלי, נכון איפה אני מרחף? כן. אז בעצם כל הקווים האלה ממש מתכנסים לשם, באופן דרך אגב מאוד מאוד ברור, אנחנו רואים את זה ברצפה. הנה עוד דוגמה לדבר הזה שדיברתי עליו, הנה ממש ההורייזן, כן, הקו אופק שעובר פה, דרך אגב, זאת דוגמה לכך שהוא לאו דווקא חייב להיות במרכז של הדף או במרכז הקומפוזיציה, אלא הוא יכול, הנה, פה הוא נמצא נגיד בשליש העליון, כן? וגם הנקודה הזאת היא הפעם לא נמצאת באמצע, אלא היא נמצאת פה ב, לא יודע, בשליש השמאלי, ותשימו לב עד כמה הנקודה הזאת, איך אנחנו מתחילים להסתכל פה, והעין שלנו באופן אוטומטי מובלת לנקודה הזאת, גם אם כל הקווים האלה פה דרך אגב לא היו מתקיימים, מספיק היה את הקווים האלה ואת כל מה שקורה פה, זה ברור לכם. הנה דוגמה נוספת לחלל עוד יותר מורכב, ועוד פעם תשימו לב, הקווים השוכבים, כן, הקווים השוכבים שממש שוכבים, והם כמו קו האופק, הקווים העומדים שהם 90 מעלות לקו האופק, וכל מה שאחר הוא נכנס בתוך הנקודה. הנה אנחנו רואים פה חלל של כנסייה, כן, שימו לב לפרספקטיבה כזאת חד מגוזית, מאוד מאוד מובהקת, חד מגוזית כשאני אומר, אז אני אומר, בעצם אני אומר שיש פה נקודת מגוז אחת, אתם תכף תראו שיכולות להיות יותר מנקודת מגוז אחת, בחלל הזה ספציפי יש נקודת מגוז אחת, בעצם כל הקווים האלה מובלים לתוך הנקודת מגוז, ועוד פעם, כן, תשימו לב לאיזשהו ציור כזה מאוד דתי, כל העיניים פה מובלות לצלב או למזבח, וברור לכם למה. שימו לב לוורמיר, כן, אני חושב שכולנו מכירים את וורמיר, הצייר ההולנדי, ההוא שצייר את הנערה עם הגיל הפנינה. אז הנה איזשהו חלל של וורמיר, ודווקא וורמיר היה אחד שידוע בזה שהיה עובד בקאמרה אובסקורה, כל חייו. יש כמה סרטים תיעודיים מאוד מעניינים על העניין הזה, אם תחפשו אז מאוד מאוד מעניין. למשל כל הציורים של וורמיר הם באותו הגודל. וגם בגודל מאוד כזה צנוע ולא גדול, כתוצאה מאיזושהי הקרנה שכל החיים הוא עבד באותו סטודיו ובאותו החלל, והקרנה שיצאה שם באותו החלל הזה, דרך הקאמרה אובסקורה ודרך העדשה הזו שדיברתי מקודם, זאת הייתה הקרנה.
לימיו של ורמיר, דרך אגב, הדבר הזה היה מאוד מאוד מוזר, כן? זאת אומרת, שימו לב למשל לשולחן הזה שנמצא מקדימה, או למשל לאובייקט הזה, לאנשים זה היה נראה נורא מוזר, פתאום כל מיני אובייקטים כאלה נורא גדולים, אנחנו מאוד רגילים לדבר הזה, כי אנחנו כל הזמן מתבוננים בצילום, כן? אנחנו מכירים את הדבר הזה מצילום. אבל לימיו זה הייתה ממש אסתטיקה חדשה, אז עוד פעם, תשימו לב לקו אופק, כן? הוא לא נמצא פה, זה חדר, אבל אנחנו רואים איפה קו אופק נמצא. אנחנו רואים שבעצם קו אופק הזה מוסתר על ידי הבחורה הזאת, וככזאת בעצם היא המרכז של הקומפוזיציה ואליה מובלות העיניים. ותשימו לב בעצם להתכנסות של הקווים, כן? אלה קווים האדומים האלה הם לא קיימים, בציור זה אני כאילו עשיתי אותם דיגיטלית. אבל תשימו לב לאיך הם מתכנסים לשם. עכשיו, יש לנו פה את הדף הזה, זה דף הסבר כזה, שלחתי לכם את זה במייל, האם קיבלתם את זה? כן. אוקיי, מצוין. נראה לי שהכי טוב את הדף הזה, אם אתם מדפיסים אותו ושמים אותו מול העיניים איזה כמה זמן ומתבוננים בו, נראה לי שהדבר הזה די ברור פה ויקל עליכם. אני אתחיל לעבור פה על כל מיני מצבים ולהצביע על כל מיני דברים, וזה בעצם מתקשר לתרגיל שלכם בבית. בבית אתם צריכים לעשות שתי דפים בספר סקיצות, ב-4. בדף אחד אתם צריכים לתאר סצנה בפרספקטיבה חד מגוזית, ובדף שני אתם צריכים לתאר פרספקטיבה דו מגוזית, אני תכף אגיע לזה ואתם תבינו מה צריך לעשות. אז אני מתקרב פה, בעצם אנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד דומה, אתם רואים? הכל בסדר? אתם רואים? כן, רואים. אנחנו רואים פה סצנה עירונית בפרספקטיבה חד מגוזית. אנחנו רואים פה באופן מובהק את הקו הכחול שהוא הקו אופק. אנחנו רואים באדום את הנקודת מגוז. ואז בעצם אנחנו פה רואים הרבה קווים מהסוגים האלה הראשונים שדיברתי עליהם, כן? מבחינתי למשל בניין, אז בהתחלה כשאני מתחיל לצייר בניין, אז אני מניח אותו ממש כמו מלבן, ואז את כל הקווים האחרים אני מתחיל להוביל, אני בכוונה גם לא מחקתי את כל הקווי העזר האלה, ואתם רואים איך הדברים האלה מתכנסים לתוך הנקודה, כולל החלונות דרך אגב, כן, החלונות פה בצדדים השטוחים, הם ממש שטוחים, אבל החלונות פה בצדדים האלה, כן, אנחנו רואים פה, הם כמו הגג וכמו הרצפה, הם ממש מתכנסים לתוך הנקודה. כל מיני דברים שצריך להבחין בהם, תשימו לב, למשל, יש אובייקטים שנמצאים על הקו אופק, האובייקטים האלה אנחנו רואים באופן מובהק רק שתי פאות, נכון? זאת אומרת, אם אני מסתכל על התאיבה הזאת, כן, ניקח את הבית הזה כתאיבה, תלת מימדית, בתאיבה הזאת אני רואה רק שתי צלעות, כן? הצלע הקדמית והצלע הצדדית, ואני לא רואה למעלה ואני לא רואה למטה, אבל זה ברור לכם למה, כי הדבר הזה מונח, אני לא רואה את הגג שלו, ואני גם לא רואה את הלמטה. עכשיו, תשימו לב לעומת זאת, לאיזה תאיבה כזאת שנמצאת באופן מובהק מעל הקו האופק, כן? אם אתם רוצים איזשהו אגורן פה, מחוץ לפריים הזה, איזה אגורן, שמרים קונטיינר כזה. אם הקונטיינר הזה לא היה שקוף, בקונטיינר הזה אנחנו היינו רואים בתאיבה הזאת שלוש פאות, נכון? הפאה הקדמית, הפאה הצידית והפאה התחתונה. תשימו לב ש... בעצם כשהתיבה הזאת מעל הקו האופק, אנחנו מתחילים לראות כבר שלוש פאות, לא שתיים כמו פה. אותו דבר היה קורה אם התיבה הזאת הייתה נמצאת מתחת לקו האופק, כן? הנה למשל אנחנו רואים את הדוגמה הזאת כאן, הנה אנחנו רואים פה, אם היא לא שקופה, באופן האטום של זה, שלוש פאות, הפאה הקדמית, הפאה הצידית והפאה העליונה. אז תשימו לב למשהו מעניין, פה בדוגמה הזאת אנחנו בעצם רואים שהנקודת מגוז נמצאת אצלנו במרכז של הקומפוזיציה, אבל אתם חייבים להבין שהדבר הזה לא חייב להיות כזה, למשל הנה אנחנו רואים פה שתי דוגמאות שהנקודת מגוז נמצאת בכלל מחוץ לקומפוזיציה, כן? שימו לב שהיא ממש נמצאת פה, היא בכלל, היא לא בפנים, ואז אני מקבל איזשהו אפקט אחר, ממש כאילו זווית אחרת, אז אתם חייבים לשחק עם הדבר הזה, כשאתם חושבים על התרגיל שלכם, ממש דבר ראשון לחשוב, איפה אני ממקם נקודת מגוז, איפה אני רוצה שיהיה המרכז של הקומפוזיציה. שימו לב פה לדוגמה הזאת, באופן, כמו שדיברתי על זה מקודם, כן, המספר פאות
כל הזמן, אם האובייקטים מרחפים, או שהם אובייקטים שהם עומדים ממש קרוב אלינו, מתחת לקו האופק, אז אנחנו רואים פה יותר משתי פאות. הדבר הזה מתקיים לא רק על תאיבות, אלא הדבר הזה גם יעבוד על גלילים, כן? זה ברור לכם, למשל, שאם יש צינור, והצינור הזה הוא עגול, אז החוקי פרספקטיבה בצינור הזה עובדים אותו דבר. אוקיי. הנה, יש פה שתי דוגמאות לשתי חללי פנים, כן? אם דיברנו לפני זה הרבה על חללי חוץ, כן? כל מיני סצנות עירוניות וכן הלאה, אז אנחנו רואים איך אפשר ליישם את הדבר הזה על חדר, על חלל פנימי. אז מצד אחד אנחנו רואים פה את הקו הכחול, את הקו אופק, כן? אנחנו רואים באדום את הנקודות מגוז, אז מצד אחד נקודת מגוז במרכז של הקומפוזיציה, ומצד שני נקודת מגוז בצד. שימו לב את כמה הקומפוזיציות האלה הן שונות, כן? מצד אחד פה משמאל קומפוזיציה כזאת מאוד מרכזית, כמו טאנל כזה, כן? כמו איזה מנהרה כזאת, מצד שני איזה מנהרה כזאת שהולכת הצידה, כן? מבחינת תנועה. שימו לב לכל הקווים האלה, הקווים השוכבים או הקווים העומדים, שאנחנו בעצם מכירים אותם ואנחנו, אין לנו בעיה איתם, או למשל תסתכלו על הספה הזאת, עד כמה הספה הזאת, נגיד, אם אני ניגש לספה, אז אני קודם כל מניח את הצורה השטוחה, או אם אני ניגש לפסנתר, אז אני בכלל לא מנסה להבין מה קורה פה בפסנתר בהתחלה, אלא אני רק מניח את הצד של הפסנתר, ואז כל משהו לא צד, הוא בעצם הולך לשם, באיזשהו שלב אני צריך להגביל את זה. אתם מבינים? אותו דבר עם הספה, ואותו דבר עם הראית. ואותו דבר, דרך אגב, עם השטיח, עם החלונות, עם התריסים, או כל דבר שהוא לא שטוח. אני מגיע למצב, דרך אגב, אתם רוצים משהו לשאול על פרספקטיבה חד-מגוזית, עד לפה מה שדיברתי? חברים, למישהו משהו לא ברור? אני אשמח להבין, כל קו שיוצא מתוך הנקודה הזו, כאילו אין חשיבות ל... לא יוצא ממנה, הוא מגיע אליה. כן, הוא לא יוצא ממנה, הוא כאילו יוצא מאיזשהו מקום, אבל מגיע אליה. אז לדוגמה, נגיד, אני עכשיו הולך לצייר חדר, ובא לי פה בקדמת הפריים להניח איזו שידה. איך אני ניגש לשידה הזאת? אז אני אומר, הנה, השידה הזאת הולכת, הצד הקדמי של השידה, שהוא מאוד מובן לי, אני מניח אותו דבר ראשון, ואז אני אומר, עכשיו יש את הקווים האלה שילכו לתוך הנקודה. אז אני אומר גם. אחר כך בעצם את נמצאת במצב שהשידה שלך, יש לך את זה, ויש לך את אלה, אבל אין לך את הצד האחורי, כאילו את צריכה באיזשהו שלב להגביל את השידה, להגיד עד איפה היא נמצאת. אז תוכל להגיד שזאת שידה מאוד ארוכה והיא עד לפה, או שתוכל להגיד שיד לפה, שהיא עוד יותר צרה ויד לפה, נכון? זה כבר את מחליטה. או למשל, אותו דבר עם החלון. אני אומר, יש לי פה חלון. אז יש את הדבר הזה ויש את הדבר הזה, ואז יש גם את הקווים האלה, שהם נכנסים לתוך הנקודה. מבינה? כן, תודה. אוקיי. עכשיו, אני מגיע למצב של פרספקטיבה, שהיא פרספקטיבה שנקראת פרספקטיבה דו-מגוזית. בעצם אם תחשבו על המצב שדיברתי עליו מקודם, דרך אגב, אתם חייבים להסיק על מה שאני מדבר, שככה זה בחיים, או שזה המצב הריאליסטי, אלא אתם צריכים להבין את כל מה שאני מדבר עליו, זאת איזושהי שיטה גרפית, להפשיט, לפשט את החלל, ולייצג אותו. אבל החיים בדרך כלל הם הרבה יותר מורכבים, בחיים תמיד יש יותר מנקודה אחת, יש גם נקודה מלמעלה שאנחנו מכירים אותה כשאנחנו עומדים מתחת לבניין, נכון? אנחנו מסתכלים למעלה, אנחנו רואים את זה בצילום הרבה, ואיך בניינים הולכים לא ככה ישר, אלא דווקא ככה, אז יש גם נקודה למעלה, נדבר עליה גם. הדבר הזה שאנחנו רואים פה תכלס, הוא הרבה יותר קרוב לחיים האמיתיים. תחשבו, יש פה את הקו הזה, הקו הכחול, שבעצם הוא קו של קו אופק, על הקו הזה יכולות להיות יותר מנקודה אחת. למשל, מאיפה אנחנו מכירים את זה? תחשבו שמצד אחד אני עומד במרכז של החלל הזה, במרכז הרחוב,
ואני מסתכל באמצע הכביש הזה, כן? אני ממש מסתכל על הסצנה הזאת. מצד שני, אני יכול להיות במצב שאני עומד ומסתכל על משהו מהצד, שאני עומד ומסתכל על הבניין מהפינה שלו, ואני רואה גם לפה התכנסות וגם לפה התכנסות. עכשיו, בעצם, על הקו אופק יש לנו שתי נקודות, ויש לנו גם את הקווים האלה שאנחנו מכירים, שהם קווים שהולכים מלמעלה למטה, נכון? ויש לנו את הקו אופק, ועם זה אין לנו בעיה, וכל מה שהוא לא כזה, מהצד הזה הוא ילך לנקודה הזאת, ומהצד הזה ילך לנקודה הזאת. אבל כל הדברים, גם הבניינים עצמם, כן? הקווים של הבניינים הצדיים, גם המדרכות, גם הכביש, גם הפנס הלמעלה והלמטה שלו. עכשיו תשימו לב לכל מיני דברים דומים שדיברתי עליהם מקודם. אז יש לנו את התיבה הזאת, שהיא ממש נמצאת במרכז של הקו אופק, הבניין, אז אני רואה רק שתי פינות בתוך הבניין הזה, נכון? אבל מצד שני, יש לי פה את אותה התיבה שמרחפת באוויר, אותו אגורן או מרפסת אם אתם רוצים, או משהו שהרימו באוויר, בתיבה הזאת כבר אני רואה שלוש פעות, נכון? אותו דבר, יש לי פה את התיבה למטה, גם התיבה הזאת, אני רואה בה שלוש פעות, עליונה, צידית ועוד צידית. למשל, תחשבו על שולחן, נגיד, איפה אני רואה את המצב הזה פה, איפה שאני מצביע למטה? שולחן, תחשבו על שולחן, תסתכלו על שולחן בחדר, תמיד בשולחן, תראו את הלמעלה שלו, את הצד שלו, וגם את הצד הזה וגם את הצד הזה. כמובן שגם יכול להיות המצב הזה שבעצם הנקודות פה הן נמצאות, אתם מבינים, בתוך הקומפוזיציה, בתוך הפריים, אבל הנה יש לי פה מצב גם עם שתי נקודות על הקו אופק, אבל הנקודות האלה נמצאות מחוץ לפריים. ושימו לב למשהו מאוד מעניין שקורה כתוצאה מזה שאני מקרב את הנקודות או מרחיק את הנקודות, אפקט של זווית רחבה. שימו לב שפה ברגע שהנקודות האלה הן יותר קרובות אחת לשנייה, הזווית פה היא זווית יותר רחבה, נכון? אנחנו מכירים זווית של מצלמה, שאני רואה יותר בזווית הזאת, אז זווית יותר רחבה, או זווית יותר של זום, כן? זווית יותר של תקריב, כשהנקודות האלה מתרחקות אחת מהשנייה. עכשיו, ותשחקו עם זה, תשימו את הנקודות האלה, נגיד בעבודה שלכם, תנסו לשים את זה עוד יותר קרוב, ואתם תקבלו זווית עוד יותר כזאת מוקצנת ברוחב שלה, ממש כמו אישי כזה. אם אתם רוצים לשאול משהו על המצב הזה של שתי נקודות. חברים? האם זה ברור לכולם? אוקיי. יכול להיות מצב שהוא נקרא מצב multi-point perspective, כן? שיש פרספקטיבה רב-מגוזית. איפה אנחנו רואים את המצב הזה? תחשבו נגיד באירופה, אני באירופה, באיזה עיר כזאת, לא יודע, ברומא, ואני נמצא בכיכר מרכזית, ואני עומד במרכז הכיכר הזאת, והיא גדולה מאוד הכיכר, ואני רואה איך מהכיכר הזאת ממש יוצאים רחובות, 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 ואני רואה שבכל רחוב יש נקודת מגוז משלו, נכון? אנחנו מכירים את המצב הזה מהחיים. אז בעצם מה שאתם חייבים להבין, שבעצם זה סך הכל פרספקטיבה דו-מגוזית שהיא משוכפלת. זה כאילו פרספקטיבה דו-מגוזית, ולידה עוד אחד, ולידה עוד אחד, ולידה עוד אחד. אתם מבינים את זה? זה בעצם כאילו המצב הזה שדיברנו עליו מקודם, אבל הוא בעצם משוכפל הרבה פעמים. יש לנו גם את המצב הזה, שהוא בעצם מצב שאם דיברתי על כל מיני מצבים שהם קרובים לחיים וכן הלאה, אז נראה לי שזה המצב שעוד יותר קרוב לחיים, ואם תחשבו על זה, זה באמת ככה, כשאנחנו הולכים בעיר, או כשאנחנו, אפילו כשאנחנו מתבוננים בצילומים של סביבה עירונית, אז אנחנו רואים את זה באופן מובהק. פרספקטיבה שעובדת על שתי נקודות, אבל אז גם יש נקודה מלמעלה, שבעצם גם לשם יש את ההתכנסות הזאת, או בעצם אם אתם רוצים, הבסיס הזה הוא יותר רחב מהצד העליון, כי בעצם הדבר הזה גם עובד לגובה. או אם תחשבו, נגיד, אם תיקחו את המצב הזה ותהפכו אותו, תהפכו אותו ממש ככה 180 מעלות, אז זה מצב שמאוד מזכיר גם מצב שאנחנו מכירים שאני עומד במרפסת מאוד גבוהה ומסתכל על בניין גבוה לידי. מכירים את זה?
שההתכנסות היא דווקא למטה. זה מצב שהוא יותר נדיר, אבל הוא קורה. עכשיו זה אולי זמן טוב לשאלות, אם יש לכם. אם לא, אז אני ממש שמרתי פה איזושהי הדגמה כזאת בשלבים, לאיך הייתי ניגש לדבר הזה, או איך אני עושה, כן? אז למשל, הנה הדף שלי, הדף הלבן, ציירתי בעיפרון קו, ועל הקו הזה שמתי נקודה, והחלטתי שהנקודה הזאת היא מבחינתי נקודת מגוז. אני עכשיו הולך לעשות עיר, סביבה עירונית. אני אומר, הנה, התחלה של שתי בניינים. הנחתי פה שתי מלבנים, בכוונה שהמלבנים האלה בעתיד יהיו בניינים עם עומק. הלאה, שלב הבא. אני מתחיל למשוך קווים לתוך הנקודה. שלב הבא, אני מגביל את הקווים האלה. אז אני אומר שהבניין מצד שמאל הוא בניין כזה ארוך, והבניין מצד ימין הוא בניין קצר יותר, ואז עם מחק אני מוריד את השארית. כן, כאילו אני מוריד את זה. ואז אני ממשיך, אני אומר חלונות. אז יהיו לי חלונות, אז הנחתי את הדברים האלה, ואז אמרתי, הם צריכים להיכנס פה. אז הנחתי שורה של חלונות, ואז הנחתי עוד שורה של חלונות, וכמובן אני כל הזמן מוחק עם המחק את כל השאריות האלה. דרך אגב, תשימו לב שהחלונות האלה שהנחתי פה, הם כבר חלונות לגמרי שטוחים, הם לא עובדים בפרספקטיבה, כי הם בעצם שייכים לצד הזה השטוח. אז הנחתי כביש, כן, או התחלה של הכביש, או מדרכה, או מה שאתם רוצים, זה נכנס לי בתוך הנקודה, אחר כך חלוקה בכביש, גם היא נכנסה בתוך הנקודה. עוד שתי בניינים אחוריים, אז הנה עוד פעם אותו דבר, אז ברור שהם כאילו מאחוריהם, אז אלה מסתירים אותם, אבל עדיין הנחתי אותם בהתחלה באופן השטוח, אחר כך הכנסתי את הקווים הצדיים שלהם לתוך הנקודה, מחקתי, הלכתי לחלוקות, גם אותם הכנסתי, והחלוקות בצד הזה הם כמו החלונות פה, הם שטוחים. אני אשלח לכם את המצגת הזאת, אין לכם מה לדאוג. נראה לי אתם, דניאל, אני רק אותך רואה, את בסדר? מצגת תעזור. מצגת אני אשלח לכם. טוב, זהו, אתם תקבלו את זה במצגת. אתם רוצים לשאול משהו? זה היה ברור או שזה סינית? מה אנחנו צריכים לעשות? אתם צריכים בספר סקיצות לעשות שתי סצנות, לא אכפת לי אם זה סצנה של חוץ או סצנה של פנים, אבל אחד בנקודת מגוז אחת ואחד בשתי נקודות מגוז. במובן מסוים, מה שעשיתי על הדף ששלחתי לכם. בעיפרון? מפרונות כאילו? כן, בעיפרון נראה לי שאתם צריכים לעבוד בעיפרון 4H, בעדינות. עם סרגל אתם חייבים לעבוד. ואתם צריכים, אתם תראו שזה מאוד כיף. ואתם צריכים להיות יצירתיים, כאילו אתם צריכים להמציא איזושהי סביבה. סטס, מה הגודל של הסקיצה? A4, A4. את עובדת בספר סקיצה, ב-A4. תודה. עכשיו, עוד שאלות. יש? צריך לתרגל את זה כדי שיהיו שאלות. אז סבבה, הכוונה שאתם תתרגלו את זה, תביאו את זה לשיעור הבא, אני אשב איתכם בכל שיעור, נעשה דיון, נעשה תיקונים, תבינו את הטעויות, נראה לי שאין דבר יותר פרקטי מזה. אוקיי, ומבחינת החומרים, עיפרון? עיפרון, סרגל? לא, בעיפרון, 4H, בספר ב-4. אוקיי. Okay. תחשבו על זה, יכול להיות שבספר סקיצה זה פחות נוח, כי יש את נכון, המצב הזה שהוא פתוח וכן הלאה, אני לא נגיד שאתם לוקחים גם A4 ועושים את זה. זה יותר נוח, מניחים את זה על שולחן, אין שם זוויות, הסרגל מונח על השטוח, זה רעיון טוב גם. אוקיי. Okay. טוב, עכשיו אני רוצה לדבר על כל מיני דברים, סתם בשביל לפתוח את הראש, על כל מיני מצבים שבעצם, או במילים פשוטות אני אגיד לכם, על אומנות יפנית, אני רוצה לדבר איתכם קצת, ולמה על אומנות יפנית? כי בעצם מכל מיני יפן הייתה סגורה,
והפרספקטיבה לא הייתה ביפן הרבה מאוד שנים, והגיעה ליפן רק באמצע המאה ה-19. זאת אומרת, תחשבו, בעצם אנחנו באירופה רואים ציור בפרספקטיבה החל מהמאה ה-16 המוקדמת, ביפן הדבר הזה מגיע רק במאה ה-19, כן? מצד שני, רואים בשנים האלה התפתחות של אמנות יפנית, שלא משתמשת בפרספקטיבה, אבל עדיין יודעת להראות נפח ועומק וסביבה עירונית עם עומק וכן הלאה, כל מיני כלים אחרים. אני אראה לכם שתי אומנים מאוד מאוד כאלה מרכזיים, כל מה שתראו עכשיו זה את פסץ. הדברים האלה חשוב להבין שממש זה גרפיקה, זה גרפיקה, זה לאו דווקא נעשה ממניעים של אומנות, אלא דווקא גרפיקה ממקום של למכור כל מיני דברים הביתה, או מצד שני לעשות פרסומות לכל מיני הצגות או מקומות וכן הלאה, כאילו חשוב שתבינו שהדבר הזה הוא כזה. אז הנה, אנחנו רואים פה דוגמה של אומן שקוראים לו יושיגה, ואנחנו רואים פה סביבה עירונית. שימו לב שאין פה לא פרספקטיבה, ומצד שני פה בעיניי חלל כזה עם עומק מאוד גדול. נראה לי שהדבר הזה באופן מובהק משיג את המטרה הזאת על ידי זה שהוא בעצם משחק פה עם foreground ו-background, כן? או בעצם במילים יותר פשוטות, אנחנו רואים משהו אחד דרך משהו אחר, כן? אנחנו מסתכלים על משהו דרך משהו, כן? תחשבו על זה רגע. זה דבר מאוד מאוד אפקטיבי. עד שני, אותו הירושיגה מתאר פה, דרך אגב, הירושיגה, מאיפה אתם מכירים? אם אתם מכירים את ון גוך, ציורים של ון גוך, אז לוון גוך יש כמה ציורים שהוא העתיק עבודות יפניות, הציור עם הגשר והציור כזה, אם מכירים את זה? חפשו באינטרנט. כן. אז זהו, זה הירושיגה. ון גוך העתיק את הירושיגה בזמנו, הם בני אותם השנים, והוא הכיר, היו לו כנראה כמה הדפיסים שלו. אז הנה, אנחנו רואים פה עוד דוגמה אחת לנוף. שימו לב שבאופן מובהק יש פה קו אופק, אבל על הקו הזה אין נקודה, אין פה שום התכנסות של קווים. מצד שני, יש פה עוד פעם חלל עם עומק מאוד גדול. על ידי מה הוא משיג את הדבר הזה? על ידי כל מיני דברים. קודם כל, תשימו לב שבהרבה מהמקומות פה, אנחנו רואים פה כל מיני קווים כאלה שזזים בצורה של S. אתם שימו לב? כאילו זה מין תנועות כאלה, בכל מיני וריאציות, גם פה, גם בגלים, גם ב-R באופן מסוים. כל הקווים האלה, הם בעצם עושים פה תנועה או כניסה פנימה לתוך החלל הזה. אחר כך באופן מאוד מובהק הם משחקים פה והם עושים את זה הרבה עם גדול וקטן. תשימו לב שהאנשים מקדימה הם יותר גדולים מאנשים מאחורה, כן? אבל הדבר הזה הוא לאו דווקא מבוסס על חוקי הפרספקטיבה, אלא זה ככה, זה כאילו אלה יותר גדולים ואלה יותר קטנים. או למשל הבית הזה, תשימו לב לבית הזה, הבית הזה הוא לא מונח פה בשום חוקים של פרספקטיבה, בסדר, הוא כאילו אפשר להניח שזה באמת נכון שאנחנו נראה פה את הגג וגם את הצד הזה וגם את הצד הזה, אבל הוא לאו דווקא כאילו יש פה התכנסות ואיפה הנקודה וכן הלאה, אלא בכלל אין דיון בזה. או תסתכלו למשל למה קורה בגלים האלה, גם מבחינת גודל שהם הולכים וקטנים לכיוון האופק וגם מבחינת רמת הפירוט, ככל שזה יותר קרוב אליי אז אני רואה יותר פרטים, וככל שזה מתרחק, אז אני מתחיל לראות פחות ופחות. תסתכלו באופן מאוד מובהק על חלל, זה הירושיגה, זה אותו אחד, על חלל, על סביבה עירונית, מאוד כזאת דינמית, תלת-מימדית, אבל לא פרספקטיבית, אלא אם אתם רוצים, איזומטריה. זוכרים איזומטריה משיעורים של גיאומטריה בבית ספר? בעצם מה אומר המצב של איזומטריה? בעצם יש לי תיבה, ובתיבה הזאת כל הפאות, כל הצלעות הן שוות, נכון? יש לי תיבה, היא כאילו הולכת גם לצד הזה וגם לצד הזה כמו בפרספקטיבה, אבל אין את העניין הזה של ההקצרה, שבעצם הצד הקדמי והצד האחורי הם שווים בגודל, ואלה באמת חללים כאלה. למשל, תסתכלו נגיד על השולחן הזה שהיא יושבת עליו, או לא שולחן, לא משנה הדבר הזה, הוא לא מתנהג באופן פרספקטיבי, גם לא הכניסה הזאת פנימה, וגם לא הגגות האלה, וגם לא הרחוב,
כן? זה לגמרי פה ישר. בואו תסתכלו על סצנה כזאת, שהיא מקסימה בעיניי בלי קשר, אפרופו קומפוזיציה, או אפרופו איזושהי תנועה בתוך קומפוזיציה, אבל עוד פעם, המשחק של קדימה אחורה, כן, שימו לב, הדברים שנמצאים מקדימה, נגיד, שימו לב לטיפול ב, או לפירוש של עצים והלווה, ביחס למקומות הקדמיים, וביחס לזה פירוש אחר מאוד מאחורה, בצללית או בגרדיאנט וכן הלאה. ומצד שני, שימו לב למשהו בקווים שקורה פה, כן? איזשהו איקס כזה, כן? איזושהי דינמיות כזאת, כאילו הדבר הזה הוא רוקד, הדבר הזה הוא בתנועה, הם רצים, יש גשם, הם מתחבים. שימו לב לחלל הזה, כן? שכאילו, אם בסנס היו מציירים כזה חלל, בהחלט הייתה פה איפשהו מחוץ לפריים נקודת מגוש, שאליה היו מתכנסים הקווים, אבל הנה, עובדה שאנחנו לא רואים את זה. הצד הזה, אם אתם רוצים, שווה לצד הזה, הוא פשוט מוסתר פה, אבל זה באמת שווה, כאילו... שימו לב, עד כמה הדבר הזה הוא מורכב, אבל בלי פרספקטיבה, עד כמה הדבר הזה הוא רב שכבתי, עד כמה אנחנו רואים פה דברים דרך דברים, עד כמה למשל הענן הזה, איזשהו אלמנט גרפי בתוך קומפוזיציה, עד כמה הוא בפני עצמו כבר משמש כאיזשהו פורגראונד, כאיזשהו נגיד דבר שדרכו אנחנו בכלל רואים את כל הסצנה הזאת, כן? הנה ירושיגי נוסף. תשימו לב לכל מיני דברים שכבר דיברתי עליהם, גם כל מיני תנועות כאלה מאוד מובהקות, וגם כל מיני דברים כאלה מסוג מין תנועות כאלה, הגלגלות של אס, כן? אגב, תחשבו על העניין של אין ויאן, כן? מכירים את הסמל הזה, הסמל הבודיסטי, שהתנועה הזאת המחלקת בתוך הסמל הזה, אם אתם רוצים, מכירים את התנועה, נכון, שמחלקת באמצע, זאת ממש התנועה פה, זה ממש, זה משהו בדרך אגב הרבה יותר עמוק ופילוסופי אצלהם, כן? שימו לב לכל התזוזות האלה, אין פה מקום אחד של פרספקטיבה. למשל, הנה עוד פעם, foreground ו-background, כן? אני רואה כל מיני דברים דרך דברים אחרים, אני רואה את ההר הזה דרך, דרך הסקורה, דרך העץ עם הפרחים, ואז כתוצאה מזה העץ הזה הוא נורא כזה מפורט, רווי בפרטים וכן הלאה, ואז כל מיני דברים ממה ש... מהסוג השני שדיברתי עליהם, כל התנועות האלה, שימו לב מה קורה פה בדשא, או מה קורה פה במים, או בנהר, או בשפת הנהר וכן הלאה. הנה עוד דוגמה אחת עם הומור דווקא של ירושיגי. אתם יודעים למה היו תולים כל מיני דברים? דרך אגב, אנחנו רואים את זה גם בציור אירופאי, אם אתם מכירים כל מיני כאלה טבע דומם עם כרוב, או טבע דומם, כל מיני דברים תלויים, זה מקרר. אם תחשבו על זה, דבר שהוא אין מקרר באותם השנים, ודבר שהוא תלוי, הוא בא במגע עם פחות משטחים והוא יותר יבש, וכך הוא נשמר טוב יותר. והנה דוגמה מציינת ל-foreground ו-background, והנה פה דרך אגב, אם אתם רוצים איזושהי התחלה אולי של הפרספקטיבה, כן? איזשהו, כאילו אם אתם רוצים, יש פה איזו נקודת מגוז, אתם שמים לב, עם הקווים האלה, שזה דרך אגב מאוד נדיר. וירושיגי הוא אומן יותר מאוחר, דווקא כאילו כנראה שהוא כבר ידע והכיר. הנה חלל כזה של ירושיגי, שימו לב לגמרי לגמרי גיאומטרי, מצד שני עם כל מיני תנועות כאלה קטנות ועם כל מיני דברים, למשל תראו מה קורה פה, למשל תראו מה קורה בערים עם כל התנועה הזאת, או תראו למשל הבדלים בטיפול בכל מיני קטנים, עצים מקדימה הם כאלה, פה הם יותר רחוקים אז הם אחרים לגמרי, ופה הם עשויים באופן אחר, ופה יש עוד עצים. שימו לב עד כמה הדבר הזה הוא גרפית, עד כמה הוא כאילו עשיר. למשל חלל כזה, גם דוגמה לקדימה אחורה, דברים שמקדימה דרכם אנחנו רואים, התנועה של הנהר ביחס לזה שהעין מובלת על ידי התנועה הזאת פנימה. תשימו לב לדברים האלה שאנחנו רואים דרכם, תשימו לב לכל מיני קווים שחוצים את זה,
גם באופן היותר עגול, גם באופן היותר גיאומטרי. שימו לב לכל מיני דברים שהם שכבתיים ושהם עולים על דברים אחרים ושדרכם אנחנו רואים דברים, בלי פרספקטיבה. או למשל חלל כזה שבעיניי חלל נורא נורא כזה מורכב, ללא פרספקטיבה, רק על ידי זה שיש פה foreground, יש פה מישורים, כן? יש את המישור הקדמי, המישור המאוד מאוד מפורט, ברמה הזאת מפורט לרמת הפנים, כן? או למשל, האנשים שנמצאים מאחורה, שהפירוט שלהם הוא לגמרי, שימו לב איך הפנים של אלה ביחס לפנים של אלה, זה משהו אחר לגמרי. או אנחנו רואים גם כאלה אנשים, כן? שהם לגמרי מצומצמים, הם לגמרי קהל כזה המון. הנה, כמובן שזה אתם מכירים, כן? זה האומן השני, המרכזי, הוקוסאי. נראה לי שזה פס עץ לא פחות מפורסם ממונליזה, זה ממש... אחת היצירות הכי מפורסמות, אנחנו רואים פה סצנה של צונאמי, כן? שוב שתבינו שזה צונאמי, אנחנו רואים פה חוץ מהגל הגדול הזה שתי ספינות עם מלאכים בתוך הספינות האלה, המלאכים האלה מאוד מאוד כאלה מפוחדים, תשימו לב, הם עם ידיים על הראש והם נורא מפחדים מהגל הענק הזה, ואז ברקע אנחנו רואים את הר הפוג'י, כן, שהפוג'י הוא תמיד מקשר את זה למקום, אם אנחנו רואים פוג'י, אז אנחנו תמיד מדברים על טוקיו, כן, טוקיו שזאת הבירה החדשה כבר, הייתה את הבירה הישנה באוסקה אני חושב? קיוטו, נכון? ואז טוקיו. שימו לב עד כמה הדבר הזה, מצד אחד הוא חסר פרספקטיבה, מצד שני הוא מאוד מאוד כזה עם עומק, תוצאה מהשכבות האלה, כן? השכבה הקדמית, ביחס לשכבה היותר אחורית, ביחס להר. שימו לב עד כמה הר הזה, במרכז של הקומפוזיציה, כן? עד כמה הר הזה הוא ממש כאילו, אין אליו קווים שמובילים, אבל הוא מרכז. תשימו לב עד כמה הקומפוזיציה הזאת בכללי נורא כזאת יפה ביחס לכתם העליון הזה והכתם התחתון, כן? עד כמה הם כאלה משלימים אחד של השני. תשימו לב עד כמה מתקיימים פה כל מיני דברים כאלה של תנועה שדיברתי עליהם, כן? כל מיני כאלה תנועות הגלגלות. או נוף כזה, מאוד מאוד כזה דינמי, רב מישורי, מרובה בתנועה, מאוד כזה, תשימו לב איך העשן הזה מסתיר פה כל מיני דברים, ועד כמה הדבר הזה מכניס פה את העניין של חלל, כאילו שהעשן הזה הוא הולך ממקום אחד ויש לו תנועה, והוא פלה פה והוא גדל מלמעלה, או למשל הדברים האלה. או למשל תנועה כזאת, שהיא לגמרי כזאת מהסוג הזה, אבל באופן הגדול שלה, כן? באופן עוד יותר מצומצם ועוד יותר גדול. ולגמרי, אם אתם רוצים, הנה התנועה פה, נכון? אתם רואים איך העכבר שלי מרקד באיזה מין אס כזה. לגמרי, לגמרי, ללא כלים שלי, יש פה אמנם קו אופק, אין פה נקודת מגוז, אין פה דרך אגב שום קו ישר, אתם שים לב? אין פה קווים ישרים בקומפוזיציה. הנה דוגמה של הוקוסאי, עוד פעם, אנחנו רואים את הפוג'י, אבל דברים שעולים על דברים, או דברים שרואים דרך דברים, או שכבות, כן, הבמבוקים הקדמיים ביחס לבמבוקים האחוריים, ביחס להר. או תסתכלו על האיים האלה, אגב, אני לא הייתי ביפן, אבל אנשים שהיו ביפן טוענים שעל פניו זה נראה כזה מאוד מאוד פנטסטי, אבל בתיאורה מסוימת ובשעה מסוימת אפשר לראות כאלה דברים ביפן, זאת אומרת, כאילו, אתם יכולים להבין שאם, כמו שוואן גוך מתבונן במציאות ומפרש אותה,
גם הציירים האלה מתבוננים על מציאות אמנם אחרת, על טבע אחר, על איים וכן הלאה, אבל לגמרי כאילו התבוננות על, על מקומות אמיתיים, כן? התבוננות עליהם ופירוש של המקומות האלה, ואיזושהי התייחסות למקומות האלה. בעיניי באופן מאוד כזה עשיר ומקסים, גם ברמה של צבע, שאנחנו פחות מדברים, אבל הנה, בעיניי זה נורא מורכב בצבע, בעיקרים ובחמים, גם בעניין של תנועה וחלל, ועומק ורבדים, ותשימו לב לאיים הקטנים האלה, עד כמה הם פה עוד איזה חלל אחורי כזה, או עד כמה הדבר הקדמי הזה פה מכניס פנימה, או כל מה שקורה באופן מאוד מורכב בערים, התנועה הזאת כל הזמן, הזורמת דרך הערים האלה. זהו, אני סיימתי. אני אשמח לקבל את השאלות שלכם. אתה יודע באיזה צבעים הם היו מציירים? כן, זה לא ציור, זה הדפס עץ. זה הדפס עץ, בעצם הכוונה של הדפס עץ, שבעצם יש חיתוך של לוחות עץ, ואז על הלוחות האלה מניחים צבעה, ואז מניחים על זה נייר ומשפשפים מלמעלה. אם את רוצה לראות, זה סוג של הדפס, זה פרינט מייקינג. כך שזה לא ציור, זה לא עבודת מכחול, זה חשוב להבין. כדאי לך... אז הם בעצם, הם היו חורטים את זה כדי ליצור תבליט, ואז הם... רגע, אנחנו עדיין בשאר סקרין? מה אתם רואים עכשיו? כן. רגע, מה אתם רואים? את הציור האחרון עם הערים. שנייה, רגע, אני רוצה שנייה... נכנס ליוטיוב. אתם רואים יוטיוב? כן. אז הנה, מה שאני כתבתי פה למעלה בסרצ' מה שכתבתי, כתבתי Japanese woodblock prints ביוטיוב, ואז יש לך פה ממש הדגמה, גם לאיך עושים, איך חותכים, כל התהליך, את תמצאי הדגמה של זה, איך מדפיסים את זה, זה מאוד מאוד מעניין. מאוד החלט. תסתכלי על זה, זה למשל מקסים. זה ממש מראה איך, איך מדפיסים פה גיישה, בשכבות, בצבעים. דרך אגב, איפה תראו הרבה בחיפה מהדבר הזה? בטיקוטין. טיקוטין. טיקוטין, מוזיאון לאומנות יפנית. אז אתם תראו שם, זה אחד האוספים הגדולים בעולם לפסס יפני. זה באמת כזה. זה מקום נורא נורא כזה מכובד. היפנים מממנים את זה ברמה הזאת. זה אחד מדעתי מזה 4 או 5 מוזיאונים יפנים בעולם, שמשרד החוץ היפני מממן את זה. והאוסף מכיל עבודות מאוד אלפים, קודם כל אלפים, וגם עבודות מאוד מרכזיות מהז'אנר הזה. חברים, יש לכם שאלות? לי שאלה על שיעורי בית. צריך קודם כל להשאיר, כאילו לעשות שציור יישאר עם הקווים, כמו שאתה עשית, שיראו את זה, או שבסוף שזה יישאר בלי הקווים? או שזה לא משנה? אתה מבין מה אני שואל? אני נראה לי שהבנתי, האם את שואלת, האם צריך למחוק את קווי העזר שנכנסים בניגוד? בדיוק. כאילו זה אמור להיות כאילו כבר הצורה המוגמרת או לא, אני אגיד לך כל מיני דברים ביחס לזה. מצד אחד, זה יכול להיות מאוד יפה ומלמד גם להשאיר את הקווים האלה שנכנסים בתוך הנקודה. ואז לחשוב איך לעבוד עם זה, יכול להיות שנגיד בשכבה השנייה, פשוט יותר להדגיש את הקווים החשובים, ואז את אלה להשאיר ב-4H. זה מצד אחד. מצד שני, אפשר למחוק אותם. אני מבחינתי זה צריך להיות איזה רישום כזה טכני, רישום שהוא לאו דווקא צריך להיות יפה, לא נראה לי צריך להיכנס כאילו גם להצללות של הדבר הזה, אלא אם כן אתם מוצאים בזה איזה כיף כזה מאוד גדול, ובא לכם כאילו לזרום על זה וכאילו להצליל את זה וכן הלאה, אני מאוד בעד. אבל נראה לי יותר חשוב להבין את זה באופן עקבי, להתאמן על זה, להבין כאילו איך עובד גם המצב הזה של נקודה אחת, וגם המצב של שתי נקודות.
בשביל זה צריך להתנסות. טוב, יש לי איזאת שאלה, זה צריך להיות רק נוף, או זה יכול להיות גם איזשהו אובייקט? נגיד, שולחן? זה חייב להיות איזשהו חלל, אז מצד אחד תחשבי שזה יכול להיות מאוד יפה שאת עושה אחד שהוא נגיד סביבה חיצונית, עירונית. כן. שאת עושה אחד שהוא פנים. אבל אפשר לעשות עם שתי נקודות פרספקטיבה פנים? זה יותר מורכב מלעשות. לא, זה לא, זה מורכב יותר, אבל תחשבי נגיד איפה את רואה את זה. נגיד, זה גם יכול להיות מצב שאת יושבת בפנים בחלל חד מגוזי, תחשבי על זה רגע, בחלל חד מגוזי כזה טאנל, נכון? בסלון. כן. יש לך שולחן או שטיח, תחשבי על שטיח, שהוא מונח לא ככה, אלא ככה, ב-45 מעלות. אז החלל הוא חלל חד מגוזי, והשטיח הוא שטיח דו מגוזי בתוך חלל חד מגוזי. הבנת? זה יכול להיות מאוד להראות כזה דבר. נראה לי יכול להיות מאוד מלמד גם. דרך אגב, אתם שומעים עוד משהו שנזכרתי בו, טכני, זה טכני, זה יכול לעזור לכם, למשל, נגיד, בא לי לעשות סצנה, שבעצם הנקודה, או יש לי או שתי נקודות מחוץ לדף, או נקודה אחת בפנים ואחת בחוץ, כן? אז איך אני עושה כאילו שהנקודה, שתי הנקודות האלה שהן בחוץ, איך אני שולט בהן? הרי אין אותן באמת, הן בחוץ, אין שם דף. אז נראה לי הכי טוב זה לקחת את הדף שלכם מ-4, להדביק אותו על השולחן, נכון? או על דף יותר גדול, ולעשות את הקו הזה שהוא קו יותר גדול, ובאמת לשים את הנקודות האלה שם, שהן לא זזות, ואחרי זה פשוט את הדף הקטן להוציא, ואז יש לכם, אתם מבינים למה אני? או הבנתם איך? יש גם טכניקה, יש טכניקה שמשתמשים עם נץ וחוט, שממרכזים אותו על סתם, נגיד על הנקודת מגוז, ואז אפשר למשוך את החוט כזה. מכיר את זה? אני לא מכיר את זה, אבל מה שאת אומרת זה מאוד הגיוני, כאילו לשים מסמר, איזה פושפין או מסמר באמצע, בנקודת מגוז, לקשור לזה חוט, ואז עם החוט הזה לעשות מדידות ולראות כאילו לאן כל קו שהוא בזווית, לאן הוא מגיע. סבבה, זה כמו להניח סרגל על הנקודה הזאת ולראות את זה. זה סיים סיים. אוקיי. עוד שאלות? יופי, אז אם אין שאלות, אני תכף אשלח לכם, נסיים את זה, ואני תכף במייל אשלח לכם את המצגת שדיברתי עליה עכשיו. זה שוקל 17 מגבייט, אני מקווה שזה יעבור באימייל. אם זה לא יעבור, עוד נגיד שעה אתם לא מקבלים את זה, אז תכתבו לי לא קיבלתי, נפתור את זה אחרת, בסדר? תודה. וגם אתה יכול כאילו לעבור לנו גם את הרקורדינג שאתה עשית של השיעור הזה? יכול, יאללה, אני אשים את זה ביוטיוב גם, אשלח לכם לינק לזה. בסדר, תודה רבה. תודה. ביי, להתראות, נתראה בשבוע הבא. תודה. ביי. תודה רבה. ביי, להתראות. ביי, תודה. ביי, ביי.